ברא, ברא, ברא. הגזלנים האלה זה חוקי או לא חוקי? חפף. גזלנים, חפף תגיד לאמא שלך. חפף. חפף תגיד לאמא שלך, יא מחבל. תומך טרור. אני מבין שזה האופי שלכם, אבל תשתדלו, תנסו. האופי שלנו חוצפן. תשתדלו, כן. גזען, חתיכת גזען, מבחינתך כל היהודים. אני קורא אותך לסדר בפעם הראשונה. אני קורא אותך לסדר בפעם השנייה. אני קורא אותך לסדר בפעם השלישית. אין כלע ברה. אין כלע ברה. אין כלע ברה. אתה גזען. אין כלע ברה. אני מבקש מהסדרנים להעיף אותו החוצה. סדרנים, אני מבקש להעיף אותו מהעולם. הוא עשה את הסרטון שלו. אם צריך עוד סדרנים שיגיעו, אני מבקש להעיף אותו החוצה. אנרכיסט מוחלט, פשיסט גזען.